שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת תצווה. דרך אגב, בכל שנה בשנה, מתחילת פרשת שמות עד פרשת תצווה בשנה מעוברת, יש את ימי השובבים, שובבים ראשי תיבות, שמות וערה בו בשלח יתרו משפטים, ובשנה מעוברת מוסיפים גם כן שובבים תת תרומה תצווה. זו היה הפרשה האחרונה בימי השובבים, ימים מסוגלים, ימים גבוהים שאדם יכול באמת להתפלל בהם ולבקש. השבת גם כן תהיה הילולתו והזכרתו של רבי אברהם אבוחצירא, בנו השלישי של רבי יעקב אבוחצירא, שקבור בדבריה. זכותו יגן עלינו ועליכם. ואנחנו רואים בפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור לעלות נר תמיד. אומר רש"י, לוקח ותוכן אותם ברכיים, והטיפה הראשונה שיוצאת היא למנורה. השאר ייקח את זה לקטורת. לעלות נר תמיד, שהמנורה עולה מאליה. שלהבת, מנורה ברורה, אור יפה. מה הרעיון כאן? מה שער השמן? מה עם שער הדברים? כמובן אחר כך יש הוראות ברורות למשה רבנו. אקרב אליך את אהרון אחיך ועשית להם בגדי קודש. אהרון ובניו נדב ואביהו אלעזר ואיתמר. תן להם את ההנחיות. את הבגדים של הכהונה, דברים מופלאים בית המקדש. עומד הכהן למשל, כהן גדול, שם את האפוד עם החושן, ועומד המלך מאחריו, שואל אותו, לצאת למלחמה או לא לצאת למלחמה? והכהן הגדול יושב, מתפלל, והאורות מתוך האבנים, אותיות, אותיות, הוא ידע לחבר אותם ולתת לו תשובות. הכל הקדוש ברוך הוא היה נותן את ההשראה שלו. אבל אנחנו רואים ששמן זית זך, הטיפה הראשונה שיוצאת מהסחיטה של הזיתים, היא הטובה והקשרה לעלות נר תמיד. כי המנורה היא מנורת המאור, היא המנורה התאורה, הכל צריך לבוא שם בקדושה ותארה. שמענו השבוע גם כן את דברי ההסתה והבלע של ראשי הממשלה הנוכחים ומשרד האוצר נגד לומדי התורה, נגד המשפחות של התורה. מביאים תוכנית כלכלית שמבקשים לפגוע בהם, תצאו לעבוד, תצאו לעבוד, ממש כימי פרעו בשעתו, אף אחד שלא יושב ללמד תורה. אבל אנחנו ממשיכים ואומרים, השמן זית זך, האור האמיתי של המנורה של עם ישראל, אלו הם לומדי התורה, והלוואי וירבו כמותם, והם הולכים ומתמעטים עם הדורות ועם השנים ועם הקשיים. אז בעזרת השם נמשיך הלאה, לעלות נר תמיד, להציף את האור היפה והקדושה ובתארה בעזרת השם, ונזכה לראות בבניינו היפה של בית המקדש השלישי שיבנה, אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.